שלום לכולם, שמי דליה פרץ, קוסמטיקאית פארה-רפואית הוליסטית כבר למעלה מ-30 שנה. הקליניקה שלי ממוקמת בכפר סבא הירוקה, פונה לנוף מדהים. הסינרג'י טוב לי בעצם לשלל הטיפולים בקליניקה. אני יכולה לשפר טקסטורה של נקבוביות באור השמן, לטפל במצבים של צלקות בפוסט-אקנה אם נשאר. בנושא של אנטי-אייג'ינג יש לי סוף כל סוף פתרון לקמטים במיצוק וגם בפיגמנטציה. הסינרג'י מבחינתי זה האמצעי לעשות שינוי הרבה יותר משמעותי באור של הלקוחה שלי. אני יכולה לקדם את האור עצמו למקומות שאף פעם, אף פעם לא יכולנו להיות שם. וזה מקדם אותי כקוסמטיקאית. זה פעם ראשונה שאפשר לטפל גם באפידרמיס, גם בדרמיס, ולתת תשובה מנצחת. מאוד מרגש ומעודד לשמוע מלקוחות את התחושות שלהם בעקבות הטיפול בסינרג'י. הנראות שלהם היא שונה, היא אחרת מטיפולים קודמים שעשינו, ועל כך אני שמחה. השילוב של החומרים של חווה זינגבוים בשילוב עם הטכנולוגיה של הסינרג'י מעצימים את קבלת התוצאה. יחד אפשר לקבל שינוי ברקמה ברמה אחרת מאשר קודם. מעבר לזה, שיטת הטיפול הזאת מאפשרת לחזור ליומיום כבר למחרת. העתיד כבר כאן. אם את רוצה לעשות שינוי באמת משמעותי, שיעשה מהפך לאורך זמן, בואי ונעשה תהליך והתוצאות לא יאחרו לבוא. אני אסטרית רוטהולץ. לא מזמן התחלתי עם הסינרג'י, אני ממש רואה שינוי. הטיפול עושה לי ממש טוב לאור, אני רואה ממש שינוי, שאני בדרך כלל אני לא כזאת שרואה את כל השינויים, אבל הפעם ממש שינוי דרסטי. ביחד עם הטיפולים אני מקבלת את הקרמים של חווה זינגבוים, זה עוזר מאוד, ממש נראה נפלא, מומלץ בחום.